בכלל. חכו רגע, התחלתי הקדשה. מי רוצה לספר מה קורה פה? אני. יאללה, חליבה. חליבה זה ג'קי. התחלת? כן, התחלתי. אוקיי, אנחנו בבודרום, יום רביעי, מה תאריך היום? אלעד בן תוסף. 17 לזה, בקיצור לא משנה. רותם עכשיו הולך לשתות. עד פה רגע, וודקה. רגע, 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 בוא נראה. כאן. עד, עד פה וודקה. ופה רדבול. סבבה? הוא רוצה לשתות את זה בשוט. הוא רוצה לשתות את זה בשוט. ואם הוא מצליח, כל אחד מאיתנו מביא לו 3 לירות. אם הוא לא מצליח, או אם הוא מקיא, הוא מביא לכל אחד מאיתנו 3 לירות. תראה את הכסף, חכה. בוא נראה את הנוכחים. הנה הכסף, הנה הכסף. יאללה, ואם הוא לא מצליח, הוא מביא לנו ככה. נעל רב בקרס. תקשיב, תקשיב עכשיו. סימור גם נוכח. והנה, בעל המצווה, גבר. כן, גבר. עכשיו בוא, ינדך, אבל שלא משתתפים, זה תימור וניר, כפחדאים הומואים. אוקיי, יאללה. יאללה, מתוק. כולם, שישמע את הרעש. שוב, מתוק. חכה, שישמע את הרעש. כך. שקט, שקט. שקט. נפלת לך להגיד ככה, חבל עליה. יואו! מה זה? אחי, חבל עליה. וואי וואי. לא תפריד, לא תפריד. זהו, זהו, זהו. לא, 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 לא. עזוב, תביא, תביא, תמונה אלית, תמונה אלית, תמונה אלית. הלו, אני צריך לדפוק את זה. משכם את זה. שמוע, תתלם פה. לדובון. והנה הרדבול שזה, זה אמור לרקח את המכה. הנה הרדבול חי אלגאוי. זה דו משמעי לנו. זה אמור לרקח את המכה. רגע, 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 אני אפס נפש. על המל פי המסוז פה, פגר את הברות. עכשיו רגע, אני אגזוג, מזוג. מזוג. זוז, אני אבר, מוז מפה. אני אבר מל. איזה ריכוך, עם ריכוכים כאלה לא צריך אויבים. מספיק ודי, מספיק ודי. עוד, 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 עוד. מספיק ודי. שוב, יאנו בירה טובו, אבל מה? משקה שמפיל את כל האלים, כולל זהוס, כולל הדיוכוס, כולל כולם. ואני פה חכה תמונה לעצמי. אני מאמר שרוצה מתחת לצלחת. יאללה, נו, יאללה. מה קורה פה? תן לי זו. זו החנות שלפני, זו. זו החנות שלפני, החנות שאחרי. תראה את המגדוש. תנו לו להתרכז, תנו לו להתרכז. בלי לחץ. יאללה, יאללה. מודדים, אבל מודדים, חבר'ה. רגע, עכשיו יש 3 שעות שאם הוא מקיא בהם, הוא מחזיר לכולנו את הכסף. שלא ידבר. לא, סיכמנו על שום 3 שעות. 3 שעות גבר. שעה מספיק? שעה וחצי? שעה וחצי עליי. עכשיו 43 מצולם. 5:43? לא, 6:13 גבר. 6:15 בקיצור. שש, עגול. 6:13. 6:13. 6 בדקה? 6. סגרנו על 6 בדקה. זה מתועד. 6 בדקה. מה זאת? אני מוזג רגולים לכולם. על הבלגן. לא רגולים, קייסרים של... קייסרים. לא יגר, אבסולוט, אבסולוט. מה זה מסתגך הרעי אלו? יאללה, מי רוצה? וואי, אתה לא מאמין. שור מן המאני. כן. רותם, עוד בפריים הזה אתה הולך להקיל לדעתי, כאילו. אני יכול עוד לפרוט עוד 4-5 שעות. קח, צ'פטרים, קח. אתה גם גם גם, נראה לי, תלך. בנימה כזו, נוריד אנחנו.